וכבוד גדול להופיע עם שלמה בר ואילן מנעמי, ואני יכול לספר לכם שהמפגש בינינו היה לגמרי הכי ענב. אני ביקשתי מהם שיופיעו, ואחרי אחרי זמן מה זה עבר פשוט בצורה חלקה, ואני מודה להם שהם באו, וזה חלום בשבילי. אני ראיינתי את שלמה ב-2006, וזה היה חלום אחד שהתיישב, אבל כי הופיע איתי זה חלום גדול. ובואו נלך על זה. בלדת השלדים, אלן גינזבורג, תרגם אוהד בישוף. אני אקפה את פריט המוניטור. אמר השלד הנשיאותי, לא אחתום. אמר השלד היושב ראש, ועוד איך, באדום. אמר שלד בית הנבחרים, אנחנו מתנגדים. אמר שלד בית המשפט העליון, ככה לא מתנגדים. אמר שלד הצבאי, קנו פצצות, כוכבים. אמר שלד המעמד העליון, אמהות חד-הוריות לכלבים. אמר השלד הבריון, די לאומנות של רפש. אמר השלד הימני, הלאה, רפה, יפה, הנפש. אמר השלד המיסטי, מידות האדם אינה עניין אלוהי. אמר השלד הרוב המוסרי, לא נכון, הם שלי. אמר שלד הבודה, חמלה היא יושר. אמר השלד התאגידי, זה פוגע לך בכושר. אמר שלד הכנסייה הישנה של ישו, רחמו על האביון. אמר שלד בן אלוהים, האיידס דורש פתרון. אמר השלד ההומופוב, הומואים חסל. אמר השלד השברם, לשחורים סתם אין מזל. אמר השלד המאצ'ו, נשים למטבח. אמר השלד קנאי הדת, תנו לבטן שתתפח. אמר שלד הזכות לחיים, נשמת הומואים, עובדה מוכחת. אמר שלד הזכות לבחור, דחוף אותה לתחת. אמר השלד המפוטר, הגיע רובוט, אני זז. אמר שלד היד הקשה, כנסו בהם, אקרשטיין, פולגז, עם הרבה גז. אמר השלד המושל, שהתלמידים יאכלו פחות. אמר שלד ראש העיר, התקציב צריך לרזות. כן? יפ! אמר שלד השמרנות החדשה, מהרחובות את חסרי הבית לגרש. אמר שלד השוק החופשי, אפשר בהם להשתמש על האש, על האש, על האש, על האש. מחיאות כפיים לשלמה בר ואילן מנעמי, אוהד בישוף, רוטין, אלן פיטון, דניאל, אביב, קטי קלדרון, רובן מיכל, אלון בהר, וסל רוב. תודה לכם שבאתם יום שישי בצהריים. אמר שלד איכות הסביבה, שמיים כחולים זה יפה. אמר שלד חברות הענק, מה יוצא לך מזה? אמר שלד צוות החשיבה, השוק החופשי מהמם. אמר שלד החיסכון בהלוואה, שהמדינה תשלם.
אמר השלט של נפטה, ארגון הסחר הבינלאומי, סחר חופשי, רווח מרשים. אמר שלט סעוד היזע, שכר זעום, תנאים קשים. אמר שלד השיר של גת, עולם אחד, כולו הייטק. אמר שלד המעמד הדפוק, חכו חכו, השעון מתקתק. וזה לא יבוא בנעליים. אמר שלד הבנק העולמי, עצים זה משאב. אמר שלד קרן המטבע הבינלאומי, גבינה אמריקאית שווה זהב. נכשל, חסל אורז בערים. אמר שלד המדינות המפותחות, תתחילו למכור איברים. אמר שלד האייתולה, מוות לסופר. אמר השלד של יוסקה סטלין, אני יודע על מה אתה מדבר. אמר שלד הממלכה העצמאית, בלענו את טיפט בביס אחד. אמר שלד הדלי למה, בעיות בעיכול יתחילו מיד. אמר שלד אמר מדינות, מה לעשות זה גורלם. עמד השלד, אמר השלד האמריקאי, אני הולך להכות לסדאם. סדאם, זה יצא להם מבין יש לו בבר, פילן בנאבי. השלד הפטרוכימי, רם המפציץ כוערב לאוזניים. אמר השלד הפיכודלי, אני הולך לאשר משהו חי. אמר השלד של נמצי, של שרה, של גדלי הקירוב, סמים הקלים במיוחד. אמר השלד הרסטה, אי שרה, לגלגל לך אחד. אמר השלד דמגוג, לא טוב שלמה להתמסל. אמר השלד אלכוהוליסט, שילך הכבד לעזאזל. אמר השלד על המקומן, אחי יש לך, יש לך מנה, יש לך מנה, יש לך מנה. אמר השלד הכיסא החשמלי, אמר השלד האח הגדול בכלא בקזונה. אמר השלד בריא, מי זה החתיך? צ'יקי החתיך. אמר השלד הכיסא החשמלי, אוהב את זה פריך. אמר השלד תוכניות האירוח, שם הלחם זין. אמר שלד אחרי המשפחה, יש ערך לבוקס בעין. אמר שלד התל אביבי, התל אביבי, זה לא ראוי לפרסום. אמר שלד השבק, רמזים לא אומרים לך כלום. אמר שלד, שלד רשות השידור, האמינו לשקרים, לשקרים, לשקרים. אמר שלד הפרסום, תעשה מה שאנחנו אומרים. אמר שלד התקשורת, מילה שלי, זו מילה של כבוד. אמר שלד, מתנת הכורסה, אני, מה יש לדאוג? אמר שלד הטלוויזיה,